צוות סופר פארם היקר, איזה כיף, שבוע הבא ההשקה הכי גדולה של בראון השנה, השקה של IPL 7, IPL Intense Pulse Light. כיום יש לכם ארבעה וריאנטים בסניפים, IPL 3 שרואים פה, IPL 5, IPL 5 עם ראש צר ו-IPL לגבר, ועכשיו יש לנו את IPL 7. למעשה המכשיר הזה מציג אותם ביצועים בדיוק של IPL 5, למעט משהו אחד משמעותי. למכשיר הזה, ועכשיו נפעיל גם את האייפון, יש אפליקציה ייעודית, והנה אפשר לראות אותה פה, איך אנחנו מורידים אותה, בראון, Skin Eye Expert IPL, אני כבר הורדתי אותה, ומכאן יש לנו חיבור לאפליקציה עם המכשיר המהמם הבא. למה צריך אפליקציה למכשיר IPL? נשים מאוד מאוד אוהבות להשתמש במכשיר, זה מהווה תחליף מעולה למכון לייזר, מי שמחפשת עכשיו אמצעים משלים למכון לייזר, אבל הכרנו שני מכשולים עיקריים במכשיר שקיים עד כה. הרבה נשים שוכחות את המכשיר, או שוכחות יותר מדי ממנו, ואז הן לא עושות לעצמן הרבה מאוד זמן, זה דבר ראשון. דבר שני, הן מפחדות לעשות לעצמן. יש איזשהו משהו שאת הולכת למכון לייזר, ואת שוכחת מהכל, הקוסמטיקאית לוקחת אותך ועושה לך, ויש את החשש הזה, מה? אני אעשה לעצמי טיפול ב-IPL? אז בדיוק בשביל שני המכשולים הללו, יש לנו את המכשיר של ה-IPL 7, שמגיע מאפליקציה ייעודית, היא גם מתזכרת אותך, היא גם אומרת לך בדיוק מה לעשות, איזה ראש לשים, האם לשים ראש כזה, האם לשים ראש צר, האם לשים ראש רחב, המכשיר מגיע עם שלושה ראשים שונים, ובעצם עונה על שני המכשולים הללו. 14 באוגוסט, 300 סניפים עם אין כניסה בכל רחבי הרשת, זה הזמן למכור, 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 שיהיה לכולנו בהצלחה. תודה רבה.